הוא מסע מרגש, עוצמתי ומחבר מאוד, שחווים בו דברים שלא חווית בכל החיים. אתה לוקח חוויות מיוחדות למשך כל החיים. חוויה רצינית שיכולה ללוות את הבן אדם במשך כל חייו. כל הקטע זה בדרך חשיבה, כאילו אם אתה לבד ואין לך שום מטרה בזה, אז למה אתה צריך ללכת את זה לאט ותהיה ממש מיואש ולא תרצה לעשות את זה, אבל כשיש מטרה, קבוצה, לשבור שיא וממש כל קטע במחשבה. היה מסע מרגש, למדתי שלא צריך לוותר ואסור להגיד לא יכול, צריך לעשות הכל ולתת מעצמך 100%. הבנתי שהתנדבות לקהילה זה דבר מדהים. הזדהיתי עם הקשישים והיה לי ממש כיף עד עכשיו. הקושי הזה של הקשישים שהם רוצים להגיד לך משהו אבל הם לא יכולים, הם מתקשים, אבל ניסיתי להבין אותם איכשהו ואפילו התחברתי למישהי בשם רבקה וזה ממש ריגש אותי, חשבתי שהיא כמו סבתא שלי והיא חיבקה אותי ונשקה אותי והיה לי ממש כיף. היום אני יכולה להגיד שאני מאוד מאוד גאה בהם, בנקודת השיא פה כמובן. ואני מקווה מאוד, מקווה בשבילם, באהבה ענקית, שהם יצאו מהמסע הזה אנשים טובים יותר, עם חשיבה, מה הם רוצים בשביל עצמם, מה הם מאחלים למשפחות שלהם, ולכן שיקחו אחריות על מי הם בכלל.